לפני שניגע בנקודות שלנו, רוצה לדבר איתכם קצת סתם נקודה, איך לומדים באמת כמה פסוקים או דברים כאלה בתורה. דוגמה, ראינו בפרשת יתרו, ראינו שיש נתינת התורה, עשרת הדיברות. עכשיו תחשבו מה זה, עם ישראל יוצאים ממצרים, הקדוש ברוך הוא אומר להם תתכוננו, יש לכם 50 יום להתכונן, למה? ליום הגדול יותר בהיסטוריה, מתן תורה. כל הבריאה כולה השתתקה במתן תורה, שמיים נפתחו, תראו כמו העדות שכתוב בתורה הקדושה. נו, אז מה הייתי מצפה? שהקדוש ברוך הוא יכתוב לנו, ייתן לנו בעשרת הדיברות, ייתן לנו קצת דברים שהם... מה הקדוש ברוך הוא נותן? לא תרצח, לא תגנוב, לא תנאף, לא תחמוד. נו, זה באמת, כל זה, אני מבין, שמור את יום השבת, בסדר. אבל עשרת הדיברות, כל תאילנדי יודע שאסור לרצוח. מה, אני צריך להתכונן כל כך בשביל לדעת שאסור לרצוח, שאסור לגנוב? מה הנקודה כאן? אז יש פה עומק לפנים מעומק. כמובן שהכל זה סודות עצומים, כמו שכותב הגאון מווילנה, שכל התורה כולה בפרשת בראשית, בכל פרשת בראשית, בפסוק הראשון, פסוק הראשון, באות הראשונה של עוד ב', צריך לדעת את העומק של התורה, אבל מכל מקום, הדבר הראשון שמדמדים אותנו בעשרת הדיברות, מהו? זה לא על העניין שלא תרצח, זה לא על העניין שלא תגנוב, זה איך לא תגיע ללא תרצח, זה העומק של עשרת הדיברות. הקדוש ברוך הוא דורש מאיתנו לא רק את המעשה, אלא את השורש הפנימי, כמו שכותב המערכו, רבי חיים ויטל, כותב בשערי קדושה שלו. יש ארבעה יסודות בבריאה, שכנגד ארבעת היסודות האלה, יש ארבע מידות שהם אבי אבות הטומאה. מהם ארבעת היסודות? אש, רוח, מים, עפר, נכון? מהם ארבעת המידות שבהם כלולים, כלול כל האדם בעצם? הדבר הראשון זה הגאווה. הגאווה שם, מה שמשתרש משם, זה הכעס, וזה השנאה, וזה השררה, וזה הכבוד, רדיפה אחר הכבוד, כל המלחמות, כל התחרויות. זה בא מהגאווה, שזה שייך ליסוד האש. כמו שהאש עולה למעלה, ככה גאווה מעלה את האדם עד למעלה ושם שורפת אותו. הדבר השני שכותב המערכו זה התאווה. התאווה שייכת ליסוד המים. אדם רוצה עוד ועוד בלי סוף. ומפה גם כן יש את הקנאה. קנאת איש מרעהו. אני אמרתי לכם פעם שהיום אישה קונה מעיל לא כדי שיהיה לה חם, אלא כדי שיהיה לה חברה של הקר. יותר שיהיה לשני קר, מה יש כל הזמן? זה הקנאה בין אדם, בין אדם לחברו. הוא לא נח, הוא אין לו רוגע. למה כל הזמן מסתכל לשני? זה בא מהתאווה. אחר כך יש לנו את העצלות והעצבות, שזה בא מיסוד האפר. שאדם כל הזמן עצלן, אדם עצוב, כל הזמן לא טוב לו, כל הזמן הוא... זהו, לא טוב לי, לא שמח, לא מודה על מה שיש לו, לא מסתכל, לא מתבונן בדברים הטובים שיש, אז הוא כל הזמן עצוב. ממילא שאדם עצוב, הוא עצלן, אין לו חשק לכלום, הלב שלו נאטם, הכל נסגר. והדבר האחרון זה דיבורים אסורים. שם יש את הלשון הרע ואת הרכילות ואת החנופה ואת כל הקט חשמל כמו שידוע. זה מספר לשון הרע, אם זה שקרנים וכו' וכו'. אומר המערכו, דע לך, שיש לנו ארבעה חלקים בתורה, ואם אדם יקיים אותם, אז הוא יתקן את המידות האלה, ושהוא יתקן את המידות האלה, הוא לעולם לא יגיע באמת ללא תרצח ולא תגנוב ולא תנאה וכו' וכו' וכו'. מה עם ארבעת החלקים שיש לנו בתורה? אז הוא אומר, החלק הראשון זה המלאכת השם. המלאכת השם להמליך את בורא עולם, בכל מקום שאתה נמצא. כלפי מה זה עובד? אומר המערכו, זה עובד כלפי הגאווה. כשאדם ממליך את הקדוש ברוך הוא, מבין, אוי, קדוש ברוך הוא מלא. שולט בבריאה, שנותן לך חמצן, נותן לך אוויר. הנה אני לא עליכם, שבוע שעבר לא הייתי פה כי השם נתן לי מתנה שנקראת קורונה, כן? אמן, חן למור. והרגשתי קצת מה זה נקרא קוצר נשימה, עד עכשיו קצת יש לי את הקושי הזה, אבל מה זה קושר... אמן.
בגלל זה באתי לפה, בגלל רק בגלל הברכות שלכם, אם לא הייתם מסוגל את הנסיעה הזאת. אה? כן. פתאום אדם מבין, וואי, נשימה מבורא עולם, רק למשום. וואי, אנחנו לא מבינים מה זה. מה זה נקרא נשימה, כמה מתנות יש לבורא עולם בשבילנו. אז ברגע שאדם ממליך את הקדוש ברוך הוא, אז קצת הוא מוריד את הגאווה, הוא נכנס קצת לענווה. הדבר השני, זה מצוות עשה. המצוות עשה גורמים לאדם קצת זריזות. כן, זריזות, כי אדם שהוא שמח במה שהוא עושה אותו בזריזות. והמצוות לא תעשה, זה כנגד התאווה, אז המצוות עשה זה כנגד העצלות והעצבות. המצוות לא תעשה זה כנגד התאווה והקנאה, והתלמוד תורה כנגד הדברים בטלים. דיברת בם ולא בדברים בטלים. אדם לומד איך לשמור את הלשון שלו, דבר, לא דברי נבלה, דבר בעדינות. גם כשאתה מוכיח מישהו, אתה עושה הכל בעדינות, לא מעלה את הריח הרע שלו, כל הזמן אתה אומר את הדברים הטובים, הוכח לחכם, וכה, אתה תגיד לו אתה חכם, אתה טוב, אתה יכול להיות עוד יותר טוב, אתה עוצמתי, אתה מצוין וכו'. יש מחלקים את זה גם כן למידות, שנקרא קפד כעס. ראיתי בספר של הרב הרמוני, יש לו ספר רפואת עץ הדורות. זה גם כן מובא בנקודת האמת של הרב אשר גרליץ. מה זה קפד כעס? זה שש מידות שהן רגשות שהם שולטים על האדם. שאם אדם מתקן אותם, כל החיים שלו יראו אחרת. מה הם? קפד זה ראשי תיבות קוף פי דלת. קנאה, פחד, דאגה. כעס, מה זה? כעס, עצבות, שנאה. זה שישה רגשות שיש לאדם, שברגע שיתקן אותם, כל החיים שלו מתוקנים. בכל מקום זה חלק אחד שבאמת מה הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו בעצם בעניין של עשרת הדיברות. אבל ראיתי עוד דבר מאוד מעניין. יש מצוות נסתרות בתוך עשרת הדיברות. דוגמה, אנוכי השם אלוקיך. כלומר, תזכור, אומר הקדוש ברוך הוא, זכור, אני הוצאתי אותך מארץ מצרים. מקום שאי אפשר לצאת. יש לך קשר מיוחד עם בורא עולם, תפסיק להתלונן. אתה יודע מה זה מצרים? זה לא איראן, זה לא כלא של תאילנד, זה לא כלא בסין. מצרים זה המקום הכי סגור שהיה בעולם, לשון מצרים. אומר הכן, ואומר הקדוש ברוך הוא, אני הוצאתי אותך משם. תדע שיש לך קשר איתי, תפסיק להתלונן. כל מה שאני עושה, אני עושה בשבילך, לטובתך. לטובת הנשמה שלך. מצווה הבאה זה לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אל תשים לב לכוחות הזרים, אל תסגוד לשקר, אל תשכח מאין באת, אל תשכח את זה, לא יהיה לך. תפסיק לסגוד, לעבוד לטבע, תבין שיש כוח רוחני שמחיה את הכל, ואז לא תגיע לכעס. איזה אלוהים אחרים שבתוך גופו של אדם הווה אומר זה הכעס. כי לא יהיה בך אל זר, זה אל זר שיש בתור גופו של אדם. אז אם אדם מבין שאין כוחות זרים, הכל זה מאיפה, תסתכל על השורש, על היסוד, מי מחיה את כל הטבע. הטבע זה גימטריה אלוקים, תסתכל, תתבונן. המצווה הבאה זה לא תיסה את שם השם אלוקיך על השב, שמור את הפה. אף אחד לא יכול לנקות את הלכלוך שאתה עושה, אין מי שינקה אחריך. אתה צריך לדעת שיש עליך אחריות, כל דיבור שאתה מדבר זה יוצר מציאות. לא רק דיבור, גם מחשבה יוצרת מציאות. מה שהמוח מצייר, הגוף מייצר. אבל הדיבור יוצר מציאות. תשמור את הפה, לא תיסה. תיזהר לפני כל מילה שאתה מוציא מהפה. תיזהר משבועה, תיזהר מנדרים. זה מסוכן, זה לא טוב בשבילך. לא להבטיח סתם וכולי, שמירת הפה. אחר כך יש לנו זכור את יום השבת. שבת זה מקור הברכה. שם תזכור שאתה מוגבל. אומר הקדוש ברוך הוא, יום אחד בשבוע. תפסיק, תנוח. די. תעצור את החיים. יום אחד בשבוע תקדיש למחשבה. תקדיש לתכלית, תקדיש ליעד, לנשמה, לנצח. קצת דברים גבוהים. היום הזה אל תתעסק בשום דבר. תרגיש כמו שאתה, שבת בעי נפש, כמו בנופש. תרגיש בנופש. תרגיש שאתה בצימר, באיזה בית מלון. ראיתי איש מערל בחידושי הגדול שלו,
על בבא קמה הוא כותב שבת, ראשי תיבות, שבידה, שביתה, בגדים תענוג, זה כל כבוד השבת. שביתה, תשבות מלאכה, בגדים לכבוד שבת, תענוג, עונג שבת. תענג בשבת באכילה, בשינה, בשירה, בזמרה, בשולחן שבת, כמו שצריך. אבל ששת ימים תעבוד, כל השבוע תפעל, תייצר, תתגבר, אל תתעצל. יום השבת זה לא יום של העצלות, זה יום של העצירה, תכנון של כל השבוע, נקודה. מחשבה, מה קורה איתי? זה היום של יום השבת. כבד את אביך ואת אמך. מצווה שלצערי, אני חושב שזה מצווה שלא נוהגת בזמן הזה. זה רק בזמן בית המקדש כנראה. בזמן שלנו, איפה אנחנו ואיפה כיבוד הורים. רק ילך דור קודם, הילדים לא מסתכלים לאבא בפנים, בעיניים. היום האבא לא מסתכל לילדים בעיניים. אבל מכל מקום, מה אתה לומד מהמצווה הזאת? כמו שאמרנו, אתה לומד פה הכרת הטוב. תלמד להכיר תורה טובה לבורא. לא חייבים לך שום דבר, אבל יש פה עוד לימוד. אבא אוהב את הבן שלו, אף על פי שהבן לא מתנהג כראוי, כי זה הבן שלו. דע לך, הקדוש ברוך הוא אוהב אותך גם אם אתה לא מתנהג כראוי, כי אתה הבן שלו. אבל תלמד מכאן להכיר טובה. להכיר טובה, מי שיצר אותך, מי שעשה אותך, מי שנותן לך, מי שמחיה אותך, מי שמנשים אותך, כל רגע ורגע. לא תרצח, תיזהר לא לפגוע, תיזהר לא לבייש, לא לזלזל, תלמד כף זכות. זה לא רק הרצח בעצמותו, זה במעשים שלך. כי אם אדם פה עושה פגיעה, אם אדם מבייש מישהו בשמיים, אחרי 120 הוא לא תרצחת. אני רצחתי, בחיים לא תפסתי סכין. הרבה יותר, הלשון שלך יותר שנונה מסכין, יותר חדה מסכין. זה מה שדורשים מאיתנו, לא תנאף, ניאוף, זה בגידה אפילו בפנימיות. בפנימיות, בגידה פנימית בקרובים שלך. אל תבזבז אנרגיה במה שלא שייך אליך. לא תגנוב. יש אדם אומר, אני לא גונב, אני רק משלים ציוד. מוכר המושג הזה, אתה מכיר אותו, לא? כן, משלים ציוד. כן, לא עשיתי שום דבר. הוא לא הולך 400 בלי נטילת ידיים. כן? אז זה לא תגנוב. תיזהר בממון חברך, תיזהר מגזל שינה, אף על פי שגזל שינה, אין בזה הגדרה של גזל, אבל זה סוג של גניבה. אתה לוקח לו את הזמן מנוחה שלו, אתה לוקח לו את התור שלו, אתה גונב דעת הבריות, זה סימן בשולחן ערוך, בחושן משפט, אפילו גניבה בצחוק אסור. חולי, אתה רואה שהמצוות שלנו, יש בהם עומק לפנים מעומק ודרישה לפנים מדרישה. לא תענה ברעך את שקר, אל תבגוד באמון של השני, שמור על חברה אמינה, חברה תקינה, מסע ומתן באמונה, זה אחת השאלות ששואלים את האדם. אחת השאלות שואלים את האדם לעתיד לבוא. נסעת ונתעת באמונה. לא עבדת מתוך נגיעות, מתוך שקרים, לא תחמוד. אל תבקש לעצמך מה שלא שייך לך. כל אחד קיבל חבילה מושלמת למה שהוא צריך. אל תיקח מה שלא שייך אליך. תרגיל את עצמך להודות על מה שקיבלת. יש לך את כל מה שאתה צריך. אנחנו שימו לב בברכות של הבוקר. מי שמברך ברכות השחר שם לב לדבר אחד. כל הברכות בלשון רבים. איזה ברכה בלשון יחיד? שעשה לי כל צורכי. יפה מאוד. שעשה לי כל צורכי. בלשון יחיד. למה? פה הקדוש ברוך הוא רומז לך. אתה קם בבוקר, אתה כבר, אתה אומר את זה. הקדוש ברוך הוא עשה לי כל צורכי, מה שאני צריך, לא אכפת לי מה שני. אתה קיבלת כבר את כל מה שאתה צריך כבר בבוקר שקמת. תתמודד, תודה, תודה על זה. זה עניין של עשרת הדיברות, ככה ממש מלמעלה יש הרבה להעמיק. עכשיו, עוד נקודה אחת לפני שאני בא לנקודות שלנו. ראינו פרשת תרומה שהסתוו בני ישראל לעשות את המזבח, נכון? ומה כתוב שם? ועשו לי משכן, שכנתי, תוכם או בתוכו? תוכם. תוכו לא נאמר עליה בתוכם, בתוך כל אחד ואחד. ראיתי שאת החידה, מרן החידה בקשר גודל. גם דומה לי בסימן י' ג'. הוא כותב שם שיש מה ללמוד מהמזבח. יש מה ללמוד מכל העניין של המקדש הזה. מה? אז הוא מסביר ככה, מזבח... לרמז לאדם לסבוח את יצרו ומחשבותיו.
אומרת, יש לאדם מחשבות שליליות לפעמים. תסבך אותם. אתם יודעים שמחשבות שליליות באדם גורמות לו הרס עצמי? שהאדם רק חושב, אני לא מצליח. אני לא אהוב. אני על הפנים. אני לא שווה כלום. וכולי. הוא גורם שככה זה יהיה במציאות. הוא עושה לעצמו חסימות. תסבך את המחשבות האלה. תקום בבוקר, אני מצליח, אני אהוב, הקדוש ברוך הוא הכין לי יום נפלא, יום טוב, יום מצוין, יום של בריאות. אתה תגרום שככה יהיה במציאות. מה זה על הפנים? בן אדם שמת, לא על הפנים. בן אדם שמת, לא על הפנים. כן, נכון. זה המזבח. תסבכת את המחשבות השליליות האלה. תכניס מחשבות חיוביות כל הזמן. תהיה אדם חיובי, לא להיות אדם שלילי. אדם שלילי הוא מייצר אנרגיה שלילית, לא טוב. הדבר השני, מנורה. מנורה, מקשה אחת. מקשה אומר אחידה, מרמז על איסורים קצת. לרמז לאדם, דע לך, תורה ודברים טובים נקנים באיסורים. נקנים בקושי. קצת זה באיסורים. הדבר הבא, ארון, מה ארון מרמז? ארון מה המידות שלו? אתם זוכרים? ה-200.5 ה-200.5 אורכו, ה-100.5 רוחבו וה-100.5 קומתו. יפה מאוד, יפה מאוד. תמיד תרגיש שאתה חצי, ענווה, תרגיש שאני לא יודע כלום, כמה שלמדת, כמה שעשית, לא עשיתי כלום, לא למדתי כלום, אה? חייב לשים את דרכי הרב. איך? כן, נפלא. הקרובים, מה הם רומזים לנו? הקרובים שוחחים בכנפיהם, אחד על השני, לרמז לך, לשוחח קצת על הדלים, על האביונים, על המסכנים, תגן עליהם, תיתן להם, תעניק להם, תעזור להם. זה הקרובים. השולחן, כמה סממנים יש לנו בכתורת? 11. כמה כתובים בתורה? 10. 4. נטף, שחלת, חלבנה, לבונה. זה מה שכתוב בתורה. כל אשר למדנו מריבועים, הגמרא, נכון? קח לך סמים, נטף, שחלת, חלבנה, לבונה, סמים ולבונה זקה וכו'. נכון? 4. נטף, שחלת, חלבנה, לבונה. מה ראשי תיבות שלהם? שולחן. אומר הגאון מווילנה, השולחן מכפר כמו קטורת. שולחנו של אדם מכפר עליו. אבל אם לא, שולחן זה אותיות לנחש. מה זה שולחן? שולחן, תגיד לי, אתה אוכל בדרך ארץ? מה עם הדרך ארץ שלך? או שאתה בולע? יש בן אדם, אמרו לי השבוע, הוא מגיע הביתה בליל שבת, אשתו מחכה לו עם הטריקו של מדבט, של הקרב. זה טריקו של שולחן שבת. למה? היא אומרת, תשמע, הוא תתן לו בגד לבן, מחרת בבוקר אתה רואה את הבגד צבעוני. כל סוגי הסלטים. עשינו סינון. סינון. לא עזר כנראה. אמרה, היא שמה לו, יש לו טריקו מיור. אמרתי, מה עם כבוד שבת? מה אני אעשה איתו? סלבה. איך, מה אני אעשה איתו? הנה פה הגזר, אתה קם בבוקר, אתה רואה, הנה הגזר, הנה הסלט מבושל. כל הסימנים. הנה סלט הגווניות, הנה אבוקדו, הנה. השתבח עבור אל העד. יש לו חי סלטים, ככה ממש החולצה של... אם הוא מוכר את החולצה הזאת, היא שווה הרבה. רבותיי, דרך ארץ ואכילה, שלא השולחן לא יהפך לנחש. שמשמור, איך אתה יושב על השולחן? איך אתה אוכל? באיזה צורה, איך אתה מדבר בשולחן? יש לך דברי תורה, יש לך עדינות בשולחן? והדבר הבא, זה עניים. האם אתה מאכיל עניים? כתוב כל המעריך על שולחנו, מעריכים לו ימיו ושנותיו. כותב רש"י, למה מעריך על שולחנו? מה העניין בזה? ממתין לעניים שיבואו. עניים יבואו, יאכיל אותם, אז אנחנו לא יכולים להכניס את כולם. אבל אתם יודעים, יש זוהר, בתיקוני הזוהר, הוא כותב שם שאברהם אבינו, עליו השלום, עשה את הסעודה.
אז כתוב שהוא לא הכיל עניים. השטן בא והתחפש בעצמו לעני ועמד על הפתח, ואף אחד לא התייחס אליו. עלה על הקדוש ברוך הוא ואמר לו, ריבונו של עולם, תראה את אברהם, עשה סעודה לכולם, אני לא נתן לי שום דבר. באותו רגע נגזרה עקדת יצחק, ובאותו רגע נגזר על מיתת שרה. אומר הזוהר הקדוש, דע לך, כל סעודה שאדם לא נותן לעניים מתוך הסעודה, יש בסעודה הזאת כתרוג. יש מקומות שהוא עושה סעודה, דוגמה, עושה חתונה, לפני זה הוא הולך מזמין עניים לתור לשולחן. עניים מהרחוב, בואו תאכלו שולחן של עניים. שלא יהיה כתרוג על הסעודה. אתה לא יכול להזמין עניים, אין בעיה? אתה לא יכול להזמין עניים, אין בעיה? תן להם כסף לפחות. הוצאת 100 מנות, כל מנה 150 שקל, קח עוד 10 עניים, תן לכל אחד 150 שקל. לא יקרה, עוד 1,500 שקל. עם כל הכסף שהוצאת, זה בסדר גמור. שלא יקטרו. זה השולחן, כותב החידה. הדבר הבא, זה קיור. מה זה הקיור? הקיור זה מים. מה מרמז מים? חסד. מים זה חסד. אומר החידה, דע לך, האדם בנוי לעשות חסד, חסד בלי סוף. כל הזמן תיתן. תראו, ישרם, זה מפריע שם, סליחה. חסד. כל הזמן. הלו, הלו. המים זה החסד. מה זה החסד? יש רמב״ם בהלכות אבל, בפרק י"ד בהלכות אבל, כותב שם הרמב״ם שיש לנו בכלל מצוות חסד, יש את הכנסת כלה והלוויית המת והקבורה של המת, וכמה חסדים אדם יכול לעשות ברגע. והוא כותב הרמב״ם, בכל זה בכלל מצוות עשה של הפתעה לערכה כמוך. אדם צריך להשתדל בדבר הזה. וכן הקפדות, פחות להקפיד לאנשים, יותר שלום, לעשות שלום בין אדם לחברו, בין איש לאשתו, בין אדם לעצמו וכו'. מה נשאר לנו? רק שני דברים, יכין ובועז. נכון, זה שני העמודים שהיו בבית המקדש. מה זה יכין? אומר החידה, שימו לב, האדם צריך להכין את עצמו לפני שהוא מדבר. לפני שאתה מוציא מילה, תכין את עצמך, תתכונן. אמרתי לכם פעם בשם הרב אלישיב, כל דבר שאדם עושה בחיים, ישאל את עצמו, מה יצא לי מזה? נקודה. מה אני הולך להרוויח מהמילה שאני אומר? מהתגובה שאני? זה אומר יכין, יכין, תתכונן לפני כל תגובה שלך. תתכונן לפני כל מילה שאתה אומר. אל תשלט לפלוט סתם מילים. מה אתה עושה? אתה יודע מה פגיעה אחת יכולה לעשות? לשרוף עולמות, לשרוף את העולם שהאבא שלך, את כל העבודת החיים שלך, אתה שרוף במילה אחת. אנשים הורסים בתים במילה אחת. הורסים ילדים, נפשות של ילדים במילה אחת. למה? כי הוא לא התכונן. להגיד לילד, אתה לא שווה כלום, אתה לא יודע כלום, יש לך ידיים שמאליות, הרסת לילד את הנפש. הוא שהוא יגדל, הוא צריך טיפול פסיכולוגי, והלוואי וזה יעזור לו. הכנסת לו אמונה מקבילה לתוכו, לתוך התת מודע שלו. לך תשחרר את זה מנו אחר כך. אתה מבין? זה נקרא יכין. תכין את עצמך לפני כל תגובה, לפני כל מילה שאתה אומר. תפרגן, עד רבה, תגיד מילים טובות, זה לא עולה כסף, תפרגן כמה שיותר, תרומם, תרים את הבני אדם, תרים אותם. והדבר האחרון זה בועז. מה זה בועז? אומר החידה, בועז. העזות תישאר בתוכו. מה זה העזות? זה הכעס, יכבוש את כעסו בתוכו, ולא יוציא אותו החוצה. זהו. זה עוד דבר יפה מאוד, זה הדבר הבא, גם כן עזות לקדושה. לא רק שבועז, שמה שאתה תכבוש את הכעס, אלא יש סוג של עזות, של, שכן, ואז כנמר. יש דברים שאדם, כן, צריך, וזה צריך חוכמה גדולה להבדיל בין השניים. טוב, זה היה ככה בתור הקדמה. עכשיו אני נחזור לעניינים שלנו, שקצת אמונה, קצת השגחה, ביטחון, בורא עולם. אנחנו זקוקים לזה בדור שלנו, בזמן שלנו, במצב שלנו. כן, במקום שלנו, כתוב שיעקב אמר לבניו, אספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם
באחרית הימים. כתוב בחז"ל, נסתלקה ממנו שכינה. למה? כי הוא רצה לגלות את הקץ. מה כתוב כאן? יש כמה ביאורים, אבל ביאור לענייננו. מבאר השפת אמת דבר נפלא. אומר השפת אמת. רצה יעקב להגיד להם, בני היקרים, אני רוצה להכין אתכם דבר אחד, תדעו. גם שאתם בגלות, הקדוש ברוך הוא נמצא איתכם. אל תיבהלו. אל תיבהלו מגלות. גם שאתם בגלות, הקדוש ברוך הוא נמצא איתכם בכל רגע ורגע. זה נקרא רצה לגלות את הקץ, הסתלקה שכינה, למה? כי אם כן, זה לא נקרא גלות. אם עכשיו בן אדם אומר לו, אתה בגלות, אבל הקדוש ברוך הוא נמצא איתך מאחריך, איזה גלות זאת? אבל אומר השפת אמת, אף על פי כן, שימו לב, האדם שמתחזק באמונה, מתבטלת ממנו הגלות. שמתם לב, גולה וגאולה, מה ההבדל ביניהם, איזה עוד? א', א', זה אלופו של העולם. בין גולה לגאולה מפריד רק האלף. תכניס את האלף, את אלופו של העולם, לתוך הגולה, לתוך הגלות, זה תהיה הגאולה שלך. תרגיש אותו לידך בכל רגע ורגע, בכל שנייה ושנייה. זה מה שאנחנו אומרים, אשרי העם שככה לא, אשרי העם שהשם אלוקיו, אשרי העם שככה לא, ככה. כל דבר אומר, למה ככה? אין לי שאלות על בורי עולם. למה? יאמרו וכו'. אני אין לי שאלות על בורי עולם, אשרי העם שככה לא, ככה אומרים, כתר כל הכתרים. מה זה אשרי העם שהשם אלוקיו? השם זה מידת הרחמים, אלוקים זה מידת הדין. אשרי העם שמבינים שהכל זה בא מרחמים, גם מה שנראה לך דין, דע לך זה רחמי השם. הקדוש ברוך הוא עושה לטובתך, איך אומר הרבי הקדוש מקוברין, כשלא הולך כמו שרוצה, אז ירצה כמו שהולך. אם לא הולך לך כמו שאתה רוצה, תרצה כמו שהולך. והוא ממשיך הלאה. וכשירצה כמו שהולך, אז ילך כמו שירצה. שמעת? רגע, שנייה, שנייה מתוק, שנייה רגע. רגע, שנייה מתוק, שנייה. כשירצה כמו שהולך, אם יקבל את הנהגת השם, אז ילך כמו שרוצה. אבל אתה חייב לקבל את הנהגת השם בכל רגע ורגע. איך היינו פרשת תצווה? והיה על מצחו תמיד. ראיתי פעם באחד הספרים כתוב, והיה על מצחו תמיד, והיה אותיות הוויה. הוויה על מצחו תמיד. יוד כבב כאן מצחו תמיד. שהביא איתי השם לנגדי תמיד, שכל מה שעובר עליי, ריבונו של עולם, אני מבין שזה ממך, אך ורק ממך. אתה מחיה את הכל. אתה נותן את הכל. יש בברכות בדף מם כתוב שמה על הכל, על אם ברך על הכל שהכל יצא ידי חובה. מה הכוונה? כל סוג מאכל יש לו את הברכה שלו, אבל ברכת שהכל, שהכל נהיה בדברו, כל מה שלקחת תפוז בטעות ברכת שהכל נהיה בדברו, זה ידי חובה, לא שיקרת. כן, ברכת על יין שהכל, ברכת על לחם שהכל, בדיעבד יצאת ידי חובה. אבל אומרים דרך רמז, אם על כל מה שבא לאדם אומר שהכל נהיה בדברו, ריבונו של עולם, זה הכל ממך, יצאת ידי חובת האיסורים, גמרנו. אתה נפטר מהכל, פטור מהצרות, פטור מהאיסורים, פטור מהכל. רבותיי, כן, זה יש ביאור הפסוק, מה שקראנו, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני השם רופאיך. לכאורה יש פה מילה אחת מיותרת. היה צריך לומר ככה, כל המחלה אשר שמתי במצרים לא אשים עליך, כי אני רופאיך. מי מדבר? הקדוש ברוך הוא מדבר. מה זה כי אני השם רופאיך? אומרים רבותינו הקדושים, כי אם אתה יאים אדם יבין, כל המחלה אשר שמתי במצרים, אדם יבין דבר אחד, כי אני השם, זה בא ממני, מהשם, זה לא בא משום מקום, זה גוף היה רופאיך. הרפואה של האדם, זה שאומר שכל דבר זה בא מהשם. הקדוש ברוך הוא מנהל את העולם. אם אדם לא יבין את זה, איך הירושלמי באוריות בדף ג' כותב שם, לטובתי נשברה רגל פרתי. בלשוננו, יש לי פנצ'ר, זה לטובתי, זה בסדר. הכל בסדר, זה טוב. אני לא רואה את זה עכשיו, אתה תראה את זה אחר כך. הפכת מספידי
למחולי, כמו שכתוב בתהילים למד, הקושי נהפך לשמחה, האתגר נהפך להצלחה. אדם צריך להבין את זה. אם אתה תפנים שבכל קושי וקושי שיש לך, הקדוש ברוך הוא השתבח שמולד, עומד מאחורה, והוא זה שנותן את הקושי, לא היית מצטער. אמרתי לכם פעם, שאתה לוקח תינוק ואתה זורק אותו באוויר, למה הוא צוחק? לא מבין. לא, מבין. אחד מהפחדים הטבעיים שהקדוש ברוך הוא ברא באדם, זה הפחד מהנפילה. אתם יודעים למה? כי הוא יודע שמישהו עומד למטה לקבל אותו. הוא צוחק, הוא איתך, זורם איתך. אם אדם מבין שגם שהקדוש ברוך הוא זרק אותך, אבל הוא מקבל אותך. אין דבר כזה שהקדוש ברוך הוא עוזב בן אדם. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בכל רגע ורגע, אדרבה, כל קושי זה עלייה. איך כתוב, ואנוכי ירד עמך מצרימה, ואנוכי אלך גם עלו. ככל שהירידה תהיה יותר גדולה, ככה העלייה תהיה יותר. כמו זה תנופה, שאדם רוצה לזרוק משהו, הוא מתכופף, ואחר כך הוא... נכון, זה תנופה. הקדוש ברוך הוא רוצה להרים אותך, להרים אותך גבוה. זה גם מה שאומר הקדוש ברוך הוא ליעקב. ויוסף ישית ידו על עיניך. מה הכוונה? אומר הקדוש ברוך הוא ליעקב, אתה מפחד לרדת מצרימה? אתה מפחד מהחושך? בוא, אני רוצה להראות לך את יוסף. ויוסף ישית ידו על עיניך. תסתכל את יוסף מה שהוא עבר. זרקו אותו לבור. מי שם זרקו אותו למצרים, לבית פוטיפר. מי שם היה בכלא עוד כמה שנים. ומה הוא נהיה בסוף? ויוסף ישית ידו על עיניך. אדם שיתבונן בכל המהלך של יוסף, הוא יבין. הוא יבין שכל מה שעושה הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, עושה רק לטוב. עושה לטובה. תתבונן. אברהם אבינו גדל בזכות נמרוד. הוא זה שגידל אותו. יצחק בזכות עשיו. יעקב מלבן. רשבי גם כן מהרומאים שהלך למערה ושם נתרומם ונהיה רשבי. מכל דבר רע חייב לצאת דבר טוב. כל דבר רע יש בו טוב גנוז בתוכו שעדיין לא יצא לאור. אבל בכל דבר שנראה לנו רע יש את הטוב הגנוז. לפי זה גם אפשר לבאר את הפסוק, עודך אדוני כי עניתני. למה לא כתוב עודך השם כי הושעתני? מה זה עודך השם כי עניתני? אז אומרים חז"ל, דע לך, עניתני לשון עיניתני, לשון עינוי. תודה רבה בורא עולם שלפני התשועה היה לי עינוי. למה? כי העינוי זה הכנה לישועה. הקושי לפני גאון שבר, הקושי זה הכנה. כתוב בפרשת משפטים, אלוהים לא תקלל. אז בתרגום כותב, מה זה אלוהים? דיין היה. דיין. אבל יש רמז, דיין היה, הכוונה דין היה. את הדינים אל תקלל. כלומר יש לך קושי, אל תקלל, כי ודאי זה לטובתך, ודאי זה מזה דבר טוב. אל תקלל את הקושי, אל תפקיע על הקושי יותר מדי. תמשיך לעבוד מה שאתה יכול לעשות. הקדוש ברוך הוא עושה לך רק טוב, תמתין. עכשיו, הזוהר הקדוש בא ומסביר, ויוסף ישית ידו על עיניך, ככה כותב הזוהר, ויוסף ישית ידו על עיניך, זה קריאת שמה. מה הקשר? אז, בסדר, יש סודות, אבל על פי הפשט, שולחן ערוך בסימן סמך א' כותב, איך המנהג שקוראים קריאת שמע, שמים יד על העיניים? למה? לרמז לך, גם כשאתה מרגיש חושך, סגור את העיניים, סגור אותם. גם כשאתה מרגיש חושך, תצעק, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, זה הדבר הראשון שמלמדים את הילד גם כן. ושם זה הישועה שלך, כמו שסיפר. הרב שפטל אמר לי, גם עשית את הידיים על הידיים, שאני שומח על השם בעיניים השומע. ש? שומח על השם בעיניים השומע. כן, זה יפה מאוד. זה בדיוק מה שאני אומר. יפה, זה בדיוק. סומכים עליך בעיניים עצומות, ריבונו של עולם. גם שיש חושך, גם שיש עלטה, אני סומך עליך, גמרנו. אני לא מודאג. כמו, זה סיפר פעם משה קנן, סיפר שהוא היה איזה טיול בחוץ לארץ, סיפרתי לכם איזה מזמן, והוא ככה היה באיזה יער, ופתאום הוא ראה מולו לוויה. עכשיו, לוויה, ראיתם פעם לוויה אמיתית? ראית פעם? לא של גן חיות, של לשכת העבודה. לוויה, כן, והוא רחום. זה ממש וידוי אחרון לפני ה... זה לא פשוט. הוא אמר שהשאגה שלה
זה כמו מנוע של טרקטור. הוא אומר, אתה מבין שלרוץ אתה לא יכול, כי אין לך מה להתחרות עם לביאה, להראות לה את הגבות, זה לא כל כך נעים. תקרב אליה, לכם איתה, לזרוק עליה אבן, זה לא שייך, זה לא איזה כלב דוברמן או משהו. מה הדבר היחיד שהוא אמר, יכלתי לעשות? שמע ישראל. ללטף אותה, כן. זה גם רעיון, לא חשבתי על זה. מה זה פירוש, שמע ישראל? רגע, אבל שנייה, שנייה, רגע, לא, שנייה, אבל רגע, שנייה. לתות אוזן לקדוש ברוך הוא. כן, שנייה. זה איזון. תן לי רגע לסיים, שנייה. בסדר. עכשיו, שימו לב. אז מה הוא עשה? מה הוא עשה? הוא אמר, הדבר היחיד שיש לי זה פשוט לעצום את העיניים ולצעוק, שמע ישראל! שמע ישראל, ריבונו של עולם. הוא אומר, התחלתי לראות את כל החיים שלי בסרט נע, מה הולכים לספר לאמא שלי? הוא אומר, ואני יוצא את העיניים ואני צועק בכוונה, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד. הוא אומר, אני פותח את העיניים, כאילו אני נשאר בהתחלה עיניים עצומות מחכה למכה הראשונה של הלוויה. אני לא מגיע, ברוך שם כבוד, יאללה, ואהבת, באמת ואמונה, לאן אני אלך עוד? הוא אומר, אני פותח את העיניים, הלוויה מסתכלת עליי ולא זזה. אתה מבין מה זה שמע ישראל? עכשיו אתה צודק מה שאתה אומר. זה בדיוק, זה בדיוק מה ששמע ישראל. איזון! תאזן, אה? אז הוא משך משך. יהיה לך? אומר, הסתובבה לך. אז רגע, בן אדם אם לא שומע אותו עד הסוף, הוא לא יכול לעזות את האות, לתות אוזן לקדוש ברוך הוא. עכשיו, שהוא לא מטה אוזן עכשיו, לנדה, יופי, מצוין. הוא לא מטה לקדוש ברוך הוא. מצוין, מצוין. עכשיו, אז סיפר רב שבדרון, יצא לו סיפר, הנהג מונית זה ידוע, הסיפור הידוע שהם היו שם בכמה קבוצת חיילים שם במצרים ופתאום צרחה של אחד החיילים, מה קרה? נחש מסתובב סביבו עם הפנים מול הפנים שלו. עכשיו היה שם צלף, אמרו לו תראה לו נחש בו, הוא אומר מה זה, אני מפספס שנייה אחת, זה גם הנחש גם מהרעש שהוא יכול להקיש אותו, זה על פית השנייה, מה עושים? אומרים לו לפחות אל תזוז, איך יכול לזוז, זה פחד אימים. ואז היה שם איזה חדתי, אומר לו, תשמע, לא יודע מה יהיה איתך, תצעק שמע ישראל. זה האפשרות היחידה, והוא צועק שמע ישראל, הנחש יורד והולך. אמרו את זה לאנשים שם, שחוקרי טבע כאלה של נחשים, אמרו שבחיים לא יכול להיות מציאות כזאת, אחרי שנחש בא והסתובב, הוא מוכן להתקפה שהוא ירד וככה, שלחת אותו ל... אז הרב שבדרון שאל את הנהג מונית, נו, אמר לו, אה תשאל, הוא חזר בתשובה, והיום הוא צדיק. אמר לו, אתה מה איתך? אמר לו, הרב, הנחש לא היה עליי. תגיד לי, אתה רוצה שהנחש יהיה עליך? וזה מה שכתוב בפרשת יתרו, אנוכי בא אליך בעב וענן. הקדוש ברוך הוא אומר לאדם, דע לך, בעב וענן, בקושי, עובי החושך זה לא סיבה להתייאש. עובי החושך אינה סיבה להתייאש, אלא לומר לך שישועת השם קרובה לבוא, קרובה אליך. זה אינה אנוכי בא אליך באב וענן. לפני שאתם יודעים שבאתי לפה, היה עננים כחולים רגילים. רק הכניתי את הרכב פה בהכנה של מוסיוף, יצאתי מהאוטו, הכל התהפך, כאילו השחורים לקחו את ה... ברגע אחד את כל העננים הזה, ברגע אחד. ענן, ענן, ענן. אבל זה גשם, זה מביא ברכה. אנוכי בא לך ואב וענן. ומשה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוהים, הערפל גימטרי השכינה. זה השכינה נמצאת, זה לא ערפל, זה נראה לך רק ערפל. מה הוא אומר? היה... היה בשואה, בשואה היה איזה אחד הסלקציות שהיה שם, אז הם אמרו את כל הרזים לצד שמאל, את כל השמנים, שמנים, כן, כל מי שלא שלד לצד ימין. אז הם כולם הבינו מה זה הרזים לצד שמאל, הכוונה על המשרפות, היה שם איזה אחד רזה, סיפר. הוא אומר, אני הלכתי, התחננתי לקצין. תעשה לי טובה, תיקח אותי לימין, אני רוצה עוד לחיות, אני רוצה זה. שהוא מדבר, אומר, לדבר ל... איך שמאלה, תעוף שמאלה. בסוף מה קרה? בדיוק האמריקאים הם כבשו, אז מה עשו? עשו הגרמנים, הנאצים, אמרו, תראה, הרזים האלה ימותו ממילא.
בוא נעזור אותם. אבל בוא נהרוג את השמנים יותר, שלא יספרו אחר כך לזה. אז אנחנו הרגו את כל השמנים, וכל מי שהיה עם הרזים שם ניצל. אז הוא אומר, תראה מה זה. אני חשבתי שזה היום הכי שחור בחיים שלי. לקחו אותי שמאלה, זאת אומרת, לוקחים אותי למשרפות. אבל פתאום הבנתי, אל תגיד איזה יום שחור היה לי. כי אתה לא יודע איזה יום לבן יצא לך מהיום השחור הזה. אתה לא יודע איזה תוכנית יש לבורא עולם בשבילך. תמתין רק בסבלנות. הקדוש ברוך הוא נמצא איתך, בתוך צרתך. כמו שכתוב, אם ישק שמיים, שמה אתה. והציע שאול, נקע. לפי זה עכשיו שימו לב. הביאור, הפשט של הפסוק, אם ישק שמיים, גם אני על השמיים, אתה שם. הציע שאול, אתה שם. עכשיו שימו לב, פרשת ויגש, מה שדיברנו מקודם. ואנוכי אלך, ואנוכי ארדה, אנוכי ארד עמך מצרימה, ואנוכי אלך גם עלו. שימו לב, אנוכי ארד עמך. בירידה אומר הקדוש ברוך הוא, אני יורד לפניך. אני רוצה לחכות לך שם. עמך? כן, אבל הארד הוא לפני יעקב. ואנוכי אלך גם עלו. בעלייה יעקב מוזכר. אומרים אבותינו, הקדוש ברוך הוא רומז פה משהו. כמו אדם, מכניס את הילד איתו. שהוא עולה, קודם כל הוא מעלה את הילד מהים, ואחרי זה הוא עולה. אומר, אנוכי, ארד עמך מצרימה. אני כבר מחכה לך. ואנוכי, אלך גם עלו. אל תדאג, בעלייה, אני קודם יוציא אותך משם, אל תדאג. לא, אתה לא תישאר לבד אף פעם. לא תישאר לבד, כי תמיד, אומר הקדוש ברוך הוא, תמיד אני איתך, בכל רגע ורגע. יהי רצון בעזר השם שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו באמת לאמונה שלמה, לביטחון בקדוש ברוך הוא, לשמחה, לעבודת השם, אמן כן יהי רצון.